חזרנו פינה חדשה שעוסקת בנושא תאונות עבודה, ועוד מעט נלמד שזה בכלל לא המינוח הנכון לדברים האלה. שלום ללבנת פורן, מנכ"ל המרכז למימוש זכויות רפואיות. בוקר טוב. תאונות עבודה אאוט? מה אין? אנשים באמת בעיקר מכירים בנושא של נפגעי עבודה את הנושא של תאונת עבודה. נפלתי, נפל עליי, קרה לי משהו. אבל בתוך הפיצוי הזה שמוכר בביטוח לאומי יש את הנושא של מחלות מקצוע, שהרבה מאוד אנשים חולים במהלך עבודתם מדברים שקשורים לעבודתם, והם בכלל לא יודעים להתחיל לחשוב על הקשר בין מה שהם עושים. כלומר, לא דברים ישירים, נפל עליי מקרר, אלא משהו קצת יותר רחוק. נכון. בדרך כלל כאשר מדובר על מחלות מקצוע, מדובר על חשיפה מאוד מאוד ממושכת שנמשכת במהלך השנים, ואחרי מספר רב של שנים קורה משהו. יש בקטגוריה הזאת הרבה מאוד מחלות. אני יכולה לספר על שני מקרים שכרגע אנחנו גמרנו לטפל בהם. בחור אחד שעבד במפעל של שיש וחלה במחלת ריאות מאוד מאוד קשה שנקראת סיליקוזיס. והוא הגיע אלינו ואנחנו הלכנו וחשפנו ממשרד העבודה שהם עשו שם בדיקות של האוויר, וחשפנו שבאוויר שם יש הרבה מאוד כמויות שהן הרבה מעבר למותר של סיליקה, וזה גרם למחלת הריאות שלו. הוכחנו את הקשר בין הסביבה לבין מחלת הריאות. הבחור הזה כנראה יקבל 60% נכות על הריאות שלו, שזה מצב מאוד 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 גרוע של הריאות, והוכר כנפגע עבודה. דבר נוסף שהוא לא מוכר, הרבה מאוד אנשים כתוצאה מחשיפה לדלקים ולחומרים ממיסים ולחומרי ריסוס חולים בפרקינסון. המחלה הזאת גם כן מחלה שהיא מאוד קשה, ובמהלך השנים היא הולכת ומתגברת. אנחנו הוכחנו לגבי מספר אנשים, אבל לצורך הדוגמה, בן אדם שעובד בתעשייה האווירית כטכנאי ונחשף לחומרים ממיסים, הוא הגיע אלינו. שם ההוכחה נעשתה דווקא גם דרך החומרים שהם מוכרים כממיסים, אבל גם מסתבר שהרבה מאוד מהחברים שעובדים איתו בצוות, גם הרבה מאוד הם חלו במחלה, בפרקינסון, וגם מוכח שהוא איזה מחלת מקצוע. אלה מקרים, בוא נאמר, מקרים קיצוניים, די מובהקים. אין מצד שני איזה דימוי של עובדים שמנסים לרדוף את המעסיק, לחפש בכוח כל מיני שריטות בציפורן אז זה רק דימוי. שערה שנשרה. זה באמת רק דימוי, כי בכלל המעסיק הוא לא בסיכון. את מי שתובעים זה את ביטוח לאומי. גם העובד וגם המעסיק משלמים כל השנים לביטוח לאומי, ובזה בעצם הם קונים את הביטוח כנגד פגיעה בעבודה. כך שאם מישהו מוכר כמחלת מקצוע או תאונת עבודה, המעסיק בכלל לא נפגע. אין חבות של המעביד מעבר לביטוח לאומי? יש, בביטוח יש, אבל אז צריך להוכיח, זה נושא קצת יותר מורכב, אני לא רוצה לגעת בו על רגל אחת, צריך להוכיח שיש, אבל עוד פעם, גם במקרה הזה, המעסיק מבוטח בחברת הביטוח, אז זה גם לא נגדו. רגל אחת זה כבר עילה לתביעה. אוקיי. אז תודה רבה לך. תודה לבנת פורן, ענייני הגלובוס הכלליים עכשיו.